שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה. תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 חוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר